טוב, ברשות הציבור הקדוש, אנחנו נמשיך את הלימוד הנפלא בספר ראשית חוכמה, מאת רבי אליהו דיוידש. אז הוא הביא לנו זוהר הקדוש, שהזוהר אמר, קולמן דשתדל באורייטה, הוא ועובדין דחשרן, גרין לכנסת ישראל להרם הרשע בגוגלותה. כן, אז הוא בא להגיד שלא מספיק תורה, צריך תורה ומעשה. אבל אז הזוהר ממשיך ואומר, זקה חולקון דינו דמשתדל באורייטה אימאמה וליליה. אז הוא אומר, ואם היות שאמר בסוף המאמר, זקה חולקון דינו דמשתדל באורייטה אימאמה ולילה, לישנה דקרנקת, ובתורתו יהגה יומם ולילה. ולא ישלול בעבור עסק התורה, עסק המעשה, שאפשר לקיים זה וזה, שעסוק בתורה, מאותר בציצית ותפילין, יעלה להרבה דשאי, ללמד תורה בהרבה, ככה יזכה גם למעשה וגם לתורה. כן? שהקדמונים היו זהירים בזה הרבה, שלא היו הולכים די אדמות בלא ציצית ובלא תפילין. כמו שערכנו בשער הקדושה, הרי בזה מקיים תורה מעשה כאחד. כן, היה ראש ישיבה מאוד חשוב וצדיק, אבל הוא היה אומר, שואלים אותו אם ללמוד עם תפילין, אז הוא אמר, מה אתם צריכים תפילין? תשבו ללמוד תורה. אל תתעסקו בה, תעזבו את ה... הוא אומר, הזוהר הקדוש, לא, אדם צריך לראות שהוא משלים גם לימוד וגם מעשה. כל דבר שהוא יכול לעשות, גם קיום המצוות, כל תרי"ג מצוות, צריך לראות שהוא משלים מה שהוא יכול לעשות. ותם העסק בתורה יומם ולילה הוא לדעת אמיתות, הוא לדעת אמיתות קיום המצוות ברמיזתם וסודם כראוי. כן, העיקר העיון זה בעצם להעמיק בסוד התורה הקדושה, בסוד עומק המצוות. כן, שככה ככל שהאדם זוכה לקרב אל ליבו ושכלו ועומק הדעת את קיום המעשה, אז במילא יש יותר שמחה והתלהבות ורצון לעשות. אני לא דומה מי שעולה להר הבית כי אמרו לו, צריך לעלות, תעלה. מי שלומד את זה, מתעמק ורואה איזה קדושה יש במקום, איזה חשיבות וטהרה, אז תן שמחה גדולה, תן קדושה גדולה. אז ככה נכון על כל המצוות. לא דומה אדם שעושה מנענע ארבע מינים, ככה בלי לדעת בכלל מה זה אומר. מי שלומד את כל העומק של הדבר וכל הכוח הרוחני העצום שיש בכל נענוע וכו', כן? וכן על זה הדרך. וכן מוכרח ברש פרשת מקץ, זה לשונו. כן, הכל פה זוהר הקדוש. תחה זה, כמה איתלון לבני נשה, להסתקלה בפולחן הדיקות שבריחו, ולהשתדלה באורייתא יממה ולילה, בגין דיינדעון והסתכלון בפולחני עד כאן לשונו. הרי בפירוש, שהעסק בתורה יומם ולילה, כדי שיתחכמו וידעו דרכי העבודה האלוהית, ועתם, כשגגת תלמוד, עולה זדון. ולזה צריך השתדלות יומם ולילה, כדי שלא לבוא לידי טעות. כן, אז יש פה גם את העובד של הפשט, שאדם בשביל שיקיים את התורה כראוי, צריך לדעת את התורה, את ההלכה ואת המצוות. וכמובן, ככל שאדם, כמו שאמרנו, יעמיק במצוות, יבין את עומק הסודות שבהם ואת עומק עניינם, ממילא הנפש תתלהב ותתחבר לאין ארוך. ועוד, שאפילו יהיה חכם גדול בתיקון עשיית המצוות. כל עוד שלא יתחכם בתורה, ידע סוד תיקון עשייתה יותר ויותר בעומק הסוד, שרי תכלית הידיעה הוא לדעת סוד שיעור קומה כדי פרש בברייתא של רבי ישמעאל בפסוק אורח לחיים, שומר מוסר ועוזב תוכחת מטעה. כן? כלומר, כמו שאמרנו, ככל שאדם יותר מעמיק בסוד המצוות, ככה הוא משלים את הקומה הרוחנית של הדבר. ואמר שם במדרש משלי, ואמר שם רבי ישמעאל, כי ביום הדין שואלים לאדם, אם עסק במקרא, ואם ידע שישה סדרי משנה, ואם ידע תורת כהנים, ואם ידע הגמרא. זה לשונו, בא לפני מי שיש בו אגדה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, בני, גמרא, למה לא למדת? שכל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא. ואיזה זה? זה הגמרא. בא מי שיש בידו גמרא. הקדוש ברוך הוא אומר לו, בני, אם התעסקת בגמרא, צפית במרכבה? צפית בגאוותי? שאין לי הניה בעולמי, אלא בשעה שתלמידי חכמים יושבים ועוסקים בתורה, ומציצין ומביטין ורואים והוגים המון התלמוד הזה, כי שיח ועודי איך הוא עומד וכולי, חשמל איך הוא עומד וכולי, בזק איך הוא עומד וכולי, קרוב איך הוא עומד וכולי, גדולה מכולם, כי שיח ועודי איך הוא עומד, לאיזה רוח משמש בהיכל בשבת וכולי, וכי לא זהו כבודי, לא זהו גדולתי,
זהו הדרי ויופי שבניי מכירים את כבודי במידה הזאת. עליו אמר דוד בחוכמתו, מרבו מעשיך אדוני. מכאן היה רבי ישמעאל אומר, אשרי תמיד חכם שמשמר לימודו בידו כדי שיהיה לו פה להשיב לקדוש ברוך הוא ליום הדין. כך נאמר, אורח לחיים שומר מוסר, אבל אם עזב לימודו וניחו, משיגו בושה וכלימה ליום הדין. לכן לכך נאמר, ועוזב תוכחת מטעה, מהו לשון מטעה, שהקדוש ברוך הוא מרחיקו מלפניו, השם יצילנו. כן, הרי שתכלית הידיעה בחוכמה הוא לדעת מעשה מרכבה, ושאר הדברים הנזכרים במאמרו, אם כן הרי יש ממנו תועלת למעשה. כן, כלומר כל זה לחזק בעצם את המעשה, כדי לברש בפרשת יתרו שכל המצוות כולם תלויים למעלה. זה לשונו, דתינן, כל פיקודי דאורייתא, מתאחדן בגופה דמלכה, מיניון ברישא דמלכה, ומיניון בגופה, ומיניון בידה דמלכה, ומיניון ברגלוי, ולהתמד דנפיק מגופה דמלכה לבר עד כאן לשונו. הרי כפי ידיעתו בחוכמתו, בחוכמה ידע לעשות המצווה ברמיזתה העליון, ולא יושג אלא ידיע עסק בתורה מבלה וכולי ואולי. כן, אז בעצם הוא מביא לנו מדרש ידוע, וככה שמעורר אותנו להשלים את כל לימוד התורה בכל רוחבה. כן, פשט, רמז, דרש וסוד. שבעצם, כי המציאות שאנחנו מקיימים מצוות, אמנם כמובן יש את המעלה הראשונית שזה בעצם קבלת העול, שאני עושה, לא משנה, מבין, לא מבין, זה השלב הראשון, זה קודם כל. כן, קבלת המלכות שמיים תחילה, עול מצוות, אבל ככל שאנחנו נזכה להעמיק ולהבין את גודל ועוצמת וקדושת הדבר, את המתנה העצומה שהשם נתן לנו, כמה כל מצווה היא יסוד אינסוף ברוך הוא, יסוד עצום וקדוש ונשגב, ככל שאנחנו נעמיק בזה, כך גם נזכה לקיים את זה. אבל צריך להיזהר שזה לא יבוא במקום. אדם יכול ללמוד על מעלת בית המקדש, כבר מרגיש שהוא בסדר, הוא כבר בנה את בית המקדש. לא, לא. חייב לו, אדם לומד מעלת התפילין, אז הוא כבר מרגיש שהוא הניח תפילין. אין דבר כזה. אדם, זה צריך לתת לו את התבערה הקדושה, להניח תפילין כמה שהוא יכול. ואותו דבר, ענייני עסק המקדש, ייתן לו את התשוקה לבנות את המקדש בפועל ממש, שמזכה אותנו להשלים אין את הלימוד ואין את המעשה, וכן ירצה מן המרם.